אנחנו עם נרי שוטן, מנהל מוקד התנועה הקיבוצית, שלום לך. היי נורית, בוקר טוב. מה זה בעצם מוקד התנועה הקיבוצית? אנחנו בשבת שעברה, ככל שהתגלו לנו ממדי האסון הנוראי, הבנו שאנחנו נידרש בתנועה הקיבוצית להיות הגב, גם של קיבוצנו וגם של כל האזור כולו. ובעצם החל משבת בצהריים שעברה לפני 8 ימים, אנחנו מפעילים מוקד שעובד ברציפות, שנותן מענה. בעצם מה שקרה החל משבת שעברה זה שמעל 100 קיבוצים ברחבי הארץ מארחים אנשים מקיבוצי העוטף, ממושבים, משדרות, מאופקים, וגם בכמה ימים האחרונים מקיבוצי הצפון. אנחנו הצמדנו לכל קהילה כזאת בן אדם, חבר תנועה, עובד תנועה שנמצא במקום ונותן מענה לכל הצרכים. יש מרלוג, מרכז לוגיסטי, שמרכז את כל התרומות שבאמת לא מפסיקות להגיע. אנחנו נותנים מענה בשיבוץ וסיוע בכל מה שקשור בנושא הלוויות. זה נושא שככל שעוברים הימים אנחנו מבינים שאנחנו צריכים לעסוק בו. צריך לומר שהמועצות האזוריות חטפו מכה אנושה והן מתאוששות, ואנחנו בעצם שמנו את עצמנו כגורם מסייע למועצות עד שהן תעמודנה על הרגליים, ואנחנו בעצם נותנים מענה כולל לכל הצרכים של האנשים שאיבדו כמעט הכל, מעובדים מול גופי המדינה כדי למצות את הזכויות שכל מי שנפגע, עובדים מול הבנקים כדי לעצור משכנתאות. רק רגע אחד, נרי, בוא נעשה רגע הפסקה, כי אנחנו רוצים לדווח על ניסיון חדירה למושב מרגליות בצפון. דורון קדוש? כן, נורית, אז אנחנו מדברים על ניסיון חדירה של חוליה של 3 מחבלים שניסו לעבור את הגבול באזור מרגליות, הגזרה המזרחית של גבול לבנון. צה"ל זיהה את ניסיון החדירה הזה וחיסל את כל אותם 3 מחבלים, ונגיד נורית שאותה חוליה בדיוק, אותם 3 מחבלים ניסו אתמול בשעות אחר הצהריים לחצות את הגבול באזור חניתה. שם היה ירי בחומה והתושבים נכנסו למרחבים מוגנים בדיוק. וחשבו שיש איזשהו ניסיון חדירה וחיפשו אותם. באמת היה פיצוץ בחומה, המחבלים ניסו באמצעות פיצוץ החומה לחדור את הגבול ולהיכנס לחניתה, אפילו שם אזעקות, ובסופו של דבר צה"ל סיכל את ניסיון החדירה, זאת אומרת לא אפשר למחבלים לחדור, ואותם מחבלים בדיוק עברו לאזור מרוחק יחסית בגבול לבנון במרגליות, וניסו גם הבוקר, זה קרה ממש לפני זמן קצר בשעה האחרונה, לחצות שוב, כאמור חוסלו, והאירוע הזה הסתיים ללא נפגעים. תודה דורון. תודה. רגע, התושבים, דורון, עוד שאלה אחת יש לי אליך, תישאר איתנו. התושבים כרגע, תושבי מרגליות, נדרשים עדיין להיות במרחבים מוגנים, קיבלו התראה, קיבלו שחרור, מה המצב של התושבים? הם לא קיבלו הזקה, כנראה שהאירוע היה טיפה מרוחק מהיישוב, והם עדיין לא זוהתה כניסה או התקרבות של המחבלים לתוך היישוב, אבל כן, ליתר ביטחון ולשם הזהירות, התושבים מתבקשים בינתיים להישאר עדיין בבתים. צה"ל רגע יוודא שהאירוע באמת יסתיים, שאין אולי עוד איזשהו מחבל שפספסו בטעות. תמיד טוב לנקוט אמצעי זהירות בעניין הזה, ואני מניח שבקרוב מאוד כבר צה"ל יאפשר לחזור לשגרה באופן מלא, ויודע שהאירוע יסתיים סופית. תודה דורון. תודה. חוזרת אליך נרי שוטן, מנהל מוקד התנועה הקיבוצית. אתם בעצם נדרשים לטפל בכמה אנשים? תראי, פונו עשרות אלפי אנשים כרגע, שמתוכם חברי התנועה הקיבוצית שאנחנו, הפוקוס שלנו עליהם הוא בערך בין 15 ל-20 אלף איש, שאנחנו כפי שאמרתי נותנים עזרה וסיוע גם לתושבים נוספים, זאת אומרת גם לתושבי המושבים. אנחנו מארחים גם לא מעט תושבים משדרות שפונו. זאת אומרת, מבחינתנו כל מי שצריך עזרה בסיטואציה הנוכחית, אנחנו נרתמים. מדובר על עשרות אלפי אנשים כרגע, וככל שיחל פינוי סדרות ויישובי 4-7 קילומטרים, אז אנחנו נערך גם לצורך זה. עכשיו תגיד, דיברתי קודם עם גיורא זלץ, ראש המועצה האזורית גליל עליון, בעצם על הפינוי של היישובים. הוא אמר 17,000 תושבים מהמועצה שלי התפנו, לא לכולם יש מקום בקיבוצים. גם שאלתי אותו אם יש את אותה תוכנית שקיבוץ עובר לקיבוץ באופן מוסדר. הוא אומר כן, אבל קיבוצים מלאים, כלומר אין לנו הרבה מקום, ושם אין הוראת פינוי רשמית
רשמית של המדינה, אז עד כמה אתם יכולים בכלל? האם יש לכם קיבוצים שיש בהם עוד מקום לקלוט תושבים מהצפון? אז כמו שאמרתי בהתחלה, אנחנו כרגע פרוסים במעל 100 קיבוצים שבהם אנחנו מארחים. ככל שנידרש, אנחנו נמתח. אין מבחינתנו, אנחנו ניתן מענה כמה שנוכל. קיבוצי הצפון, כמו שאמרת, אין להם תוכנית פינוי מוסדרת כמו שיש ביישובי עוטף עזה, מה שנקרא מרחק בטוח, שזה בעצם תוכנית מדינתית שאנחנו הגורם שנותן לה את התשתית. באזור הצפון אין את התוכנית הזאת, אבל עוד פעם, ככל שנידרש, אנחנו ניתן מענה. אני אגיד שגם אפילו ברמת החקלאות, זאת אומרת, יש רפתות בעוטף עזה שנדרשות להמשיך ולפעול. אז גייסנו עשרות אם לא מאות מתנדבים מקיבוצים ברחבי הארץ שפשוט מגיעים באמצעות הצבא לרפתות בעוטף עזה וממשיכים להפעיל אותם, אחרת עדרים שלמים ימותו. כן. ובמקביל פתחנו קרן חירום לגיוס כספים בארץ ובחול, שהרעיון הוא בדיוק מה שאמר. זאת אומרת, גם לתת מענה מיידי לכל מי שנצטרך לתת מענה, אם זה בצפון ואם זה בעוטף עזה, וגם לסיוע בשיקום עתידי של עוטף עזה. זהו, אתם חושבים על זה כבר? כלומר, מישהו מסוגל כבר לדבר על היום שאחרי, על איפה להתיישב, איך לשקם את היישובים, אם לשקם את היישובים, אם עולה בכלל שאלה כזו? תראי, התנועה הקיבוצית או קיבוצי העוטף חטפו אולי את המכה האנושה ביותר שהם חטפו מעולם, אולי מאז מלחמת העצמאות. אבל כן, אנחנו בהחלט עוסקים בזה, אנחנו בהחלט נערכים לזה. כפי שאמרתי כבר כמה פעמים, היחידים שיקבעו את גורל קיבוצי עוטף עזה הם חברי הקיבוצים עצמם והתנועה הקיבוצית. אף גורם אחר לא יהיה שם. אנחנו מצפים ממדינת ישראל להירתם ולתת את כל המענים הנדרשים כדי להחזיר את האזור היפהפה הזה ולאפשר לחברי הקיבוצים לשוב ולחיות שם. ברור לגמרי שתנאי ראשוני זה שאין חמאס בצד השני. זה ברור לחלוטין. כן. אבל בכל מה שנוגע לשיקום הקיבוצים, אנחנו שם, אנחנו נערכים. כמו שאמרתי, יש קרן שפתחנו לגיוס כספים. אני אשמח לתת גם את הפרטים של המוקד שלנו שמסייע ואוסף תרומות. אז מיד נגיע לטלפון של מוקד הסיוע, אבל עוד שאלה אחת, אני חיפשתי בהצהרות האחרונות של נגיד ראשי המדינה את המילה קיבוצים, את החמלה כלפי הקיבוצים, את היחס באמת למכה האנושה שקיבלו 6 קיבוצים בדרום, ולא כל כך מצאתי, ואני רוצה לשאול אותך באמת על האם אתם מרגישים בכלל איזשהו, מה הולך בקשר בין התנועה הקיבוצית לבין הממשלה, אם יש כזה, עם מי אתם בקשר, והאם אתם מקבלים מהם איזשהו סיוע כרגע? אז אני רוצה לעשות הפרדה בין אנשי, נקרא לזה הפקידות, או אנשי המקצוע בממשלה שנרתמים לעניין ומגיעים ונמצאים וככל יכולתם מנסים לתת מענה, אם זה מס רכוש, אם זה משרד האוצר, משרד החקלאות, אנשים באמת מסורים שעובדים ברשויות המדינה, לבין הפוליטיקאים. נורית, אנחנו במשך שנה הואשמנו כבוגדים, ובמשך שנה הציגו אותנו כעוכרי ישראל. ממשלת ישראל הזאת שמה לה את הקיבוצים כמטרה, ואנחנו רואים את זה. אנחנו רואים את זה עכשיו. השרים לא מגיעים, ראש הממשלה בוודאי שלא, הוא לא דיבר, הוא לא אמר את המילה קיבוצים אפילו פעם אחת. ומבחינתנו הדבר הזה הוא חמור, והדבר הזה הוא מאוד מאוד קשה, אבל אנחנו שם, ואנחנו נותנים גב למי שצריך, גם לחברי הקיבוצים, גם לקיבוצים, גם למועצות. ושממשלת ישראל, הממשלה הרעה הזאת, אני מקווה שתתעשת מהר ותבין שמי שנפגע פה בצורה אנושה זה קיבוצים ומושבים בעיקרם. וצריך להכיר בדבר הזה, וצריך לשנות את השיח, כי את יודעת כמוני שמכונת הרעל ממשיכה במקביל. זאת אומרת, זה לא סוד. כן. במקביל ומחפשים את האשמים במקומות אחרים שהם לא הפוליטיקאים. תגיד. כן.
ראינו התגייסות מדהימה של באמת קבוצות ומתנדבים, ואני לא חושבת שיש אזרח ישראלי שלא פתח את ליבו, את ביתו וכיסו כדי לסייע איך שהוא יכול, כמה שהוא יכול. כבר המעט שחייכנו השבוע היה על העודפים שהחיילים קיבלו. איך אפשר לסייע, והאם אתם צריכים משהו? אז צריך לזכור שהאירוע הזה ייקח זמן. אני מודה לכל אחד ואחת שמגיעים ותורמים ונותנים. אני מסתובב במקומות שבאליהם פונו אנשים לאורך השבוע האחרון, וזה מרגש בצורה שהיא מדהימה. אבל צריך לזכור שהאירוע הזה ייקח זמן, וצריך לראות שאנשים, שחברי הקיבוצים והמושבים ימשיכו לקבל מענה. ככל שיעבור הזמן הם לא חוזרים לגור שם לבתיהם בשבוע הבא, זה לא יקרה. וצריך לייצר מענה שהוא ארוך טווח, ומבחינתנו התרומות כרגע בסיטואציה הנוכחית בעיקר אנחנו מתרכזים באמת בתרומות כספיות, כדי לאפשר לנו להמשיך להחזיק את המערך המופלא שהקמנו, וכדי להתחיל לייצר תוכניות שיקום גם של הקהילות עצמן וגם שיקום פיזי של הקיבוצים. ככה אתה רוצה למסור איזה מספר טלפון? כן, קודם כל את הפרטים על קרן החירום אפשר למצוא באתר התנועה הקיבוצית, פשוט לכתוב בגוגל התנועה הקיבוצית וזה נמצא שם. מוקד התנועה הקיבוצית שגם נותן מענה וגם מקבל תרומות פיזיות, זאת אומרת של מוצרים או לחילופין הצעות לעזרה, אפשר למצוא בטלפון 09-975-5016 או בכתובת מייל מוקד moked @tkz.co.il. אלה הפרטים שלנו. תודה רבה. מילה אחרונה, חייבים לסיים. מילה אחרונה. תראי נורית, אני מסתובב בשבוע האחרון באמת בכל הקהילות. אני עם גרון חנוק במשך שבוע, אני לא מרשה לעצמי לבכות, כי אני מסתכל על האנשים ואני אומר, אני בצד. בסופו של דבר יש לנו משימה, והמשימה היא לשקם את חייהם של האנשים ולתת להם את כל מה שהם יצטרכו כדי לשוב ולעמוד על הרגליים. מבחינתנו זו המשימה, מבחינתנו זו המשימה של החברה הישראלית ושל מדינת ישראל. נרי שוטן, מנהל מוקד התנועה הקיבוצית, תודה רבה. תודה לך. הלב איתכם, תודה.